אתה חלודת תורה בראשית. רבנו הגר"א אומר שישה אותיות בראשית, שישה דברים צריך יהודי. תמצית כל התורה כולה. אתם רבנו הגר"א באדרת אליהו. שש דברים יהודי צריך. זה כל התורה כולה. דבר ראשון, בית ביטחון. רש רצון השם. א' אהבה, ש' שתיקה, י' יראה, ת' תורה. כך אומר רבנו הגר"א. הדבר הראשון, ביטחון. מה זה ביטחון? כל מה שקורה לי אני בטוח זה מהשם לטובתי. זה מהות הביטחון. כל מה שקורה לי. אשתו לא רוצה ללכת לעבוד. אני אברך אבל, אם לא תעבדי איך להתפרנס. אני בטוח שזה לטובתי. השם יתברך עושה את זה בשבילי. השם יתברך עושה את זה למעני. איך אומר רבנו הקדוש ברסלב? נפתלי שיבה רצון ומעלה ברכת השם. מי שיודע שהכל זה רצון השם, שבע מהרצון של השם, מסביע את עצמו הכל זה, יש לו מלא ברכה של השם. לא צריך לעשות אפילו השתדלות, כך אומר רבנו הקדוש מברסלב. הדבר הראשון שיהודי צריך, הדבר המרכזי שלמענו ניתנה התורה זה ביטחון. רבנו הגר"א כותב, אדם בעל ביטחון, אפילו עובר עבירות חמורות, הוא יותר טוב ממי שעוסק בתורה, בנות חסדים, הוא מחוסר ביטחון. כל התורה ניתנה בשביל הביטחון. מה זה הביטחון? כל מה שקורה לי אני בטוח זה מהשם לטובתי. כל מה שקורה לי. הכל זה השם יתברך עושה את זה. זה לא השכן, וזה לא אשתי, וזה לא חמי, וזה לא המנהל בעבודה, וזה לא העובד שלי, וזה לא הפקליטות. זה הקדוש ברוך הוא עושה את זה לטובתי. שזה ניתנה התורה אומר רבנו הגר"א. ויקם עדות ביעקב ותורה שם בישראל בעבור ישימו באלוהים כסלם. ולכן כותב הסבא מקלם, רבי שמחה זיסל מקלם, תלמידו של רבי ישראל סלנטר, מכיוון שהאמונה ממלאה כל חללו של עולם. אין פינה בעולם שאתה לא יכול לקנות אמונה. כל פינה בעולם אתה יכול לראות אמונה. אין זווית ופינה אשר האמונה לא תהיה שפוחה בו. איפה שאתה רוצה תסתכל תראה אמונה. ישר אתה רואה אמונה. תסתכל על פרח, איזה יופי, איזה כתיפתי, איזה סימטרי, איזה צבע. מי יכול לעשות דבר כזה? מי? אדמה יכולה לעשות דבר כזה? מאיפה הצבע הסגול יצא? שמתי גרעין באדמה, איך יצא צבע סגול? מאיפה בא צבע סגול? עפר זה אדמה? זה עפר, זה חום. איך נהיה צבע סגול בפרח? מישהו יכול להסביר לי מאיפה בא הצבע? כל פינה בעולם מלאה אמונה. מלאה אמונה, תסתכל על ציפור. איך הוא סימטרי הכנפיים שלו? איזה סימטרי, איזה יופי. רבנו הרי כותב, איפה שיש מגפה לא תראה ציפור דרור. תראו, אין ציפורי דרור. הסתכלתם? אין ציפורי דרור. אומר רבנו הרי, מאיפה הוא יודע? מה, הוא עובד מחלקת קורונה בהדסה? אומר רבנו הרי, כל פינה אתה רואה אמונה, כל דבר אתה רואה אמונה, כל דבר. הנמלה עם הקטנות שלה, אז תגיד לי, איך נכנס שם הלב, קיבה, מעיים, בגודל הקטן הזה? איך השם עשה לה שם קיבה, מעיים, לב, ריאות? איך הכניס בדם במיקרו הזה, זה ריאות? כל פינה בעולם, אומר הסבא מקלם, מלאה אמונה. שהכל זה השם יתברך. הכל זה הוא הבורא יתברך. לא אתה עושה ולא אתה פועל. וידע כל פעול כי אתה פעלתו ויבין כל יצור כי אתה כל פעולה זה לא אתה, זה הקדוש ברוך הוא שזה באת לעולם, זה לא אני, זה הקדוש ברוך הוא, מה אתה רוצה? הכל זה הקדוש ברוך הוא אומר הסבא מקלם האמונה מלאה כל חלל של העולם כמו אוויר, אוויר יש לך בכל פינה בעולם, למה? בלי זה אתה לא יכול לחיות מים אין בכל פינה בעולם מדברות, אין מים. חיטים, שעורים, מאכלים, פחות שכיח בעולם. בהמות, חיות, עופות, פחות שכיח בעולם. מה שהעולם צריך לו יש בכל פינה בעולם. האמונה זה האוויר. בלי אמונה, החיים שלך לא חיים. לא משנה אם תהיה ראש ישיבה, אין לך אמונה, אין לך חיים אתה. אתה כל היום ממורמר אתה. לא משנה. אין לו חיים. או אמונה או גיהנום, או אמונה או גיהנום, או אמונה או גיהנום.
אמונה או גאנום. אין. בסוף הוא תקרא גופייה ופלאפון לתוך הסוכה שלי. כמה באים את הסוכה, רצי סוכה קדושה, אושפזית, הביאה את החותר מלא איפה להיות בסוכות, הביאה אותה אליי בסוכות. כל החג הייתי מורמע על אשתי. כל הסוכה זה צילה די מהימנותה. מה זה צילה די מהימנותה? יש פה מישהו מנהל את העולם, לא אתה ולא אשתך. יש פה מישהו מנהל את העולם הזה, זה לא אתה ולא אשתך. השם החליט שאתה צריך שהיא צריכה להיות צריכה בסוכה. תגיד לה, שים מסוודר, קר בסוכה, שים מסוודר, זה בלי. ככה השם החליט שהסוכות שלך יהיה סוכות רק אם היא תהיה אצלך בסוכה, אם לא השם לא מביא אותה. מה אתה מחליט השם? מה שאתה רוצה? מה שאתה רוצה, מה זה? עבדת עבודה זרה בתוך הסוכה, אמרתי לו. בתוך הסוכה שמת פסל, השתחוות לו. לא האמנת שהשם עושה את זה. וכמו האוויר השפוך בכל מקום, אומר הסבא מכלם שאין צורך לבקשו, מפני שאי אפשר לחיות בלעדיו. כן, הוא האמונה. כל פינה יש לך אמונה, כל פינה יש לך אמונה. בח שם משה, בשרי חזה, לא מסתכל רק על הבשר שלו, וואי וואי וואי. מוח העצמות שלו, 3 מיליון כדוריות אדומות כל דקה, 3 מיליון כדוריות אדומות כל דקה מייצר לך, כל דקה. אם יעשה לך 2,900 אתה בלוקמיה. אתה בית חולים, סחחורות, מקי. אם יעשה לך 2,900,000, תזייף ב-100,000, האדם נמצא בהדסה, קרימינולוגיה. 3 מיליון כדוריות אדומות כל דקה. אתה עושה את זה, מי עושה את זה? מי עושה את זה? כל העולם אין פינה שאין שם אמונה, אין פינה שאין שם אמונה. בח שם הוא השם. אין פינה שאין שם אמונה. היום ראיתי חתול מתחבא בחדר עם מדרגות זורות, הוא מתכסה מתחת המדרגה, כך שאני לא אראה אותו. ריבונו של עולם, נתת לחמור, לחתול הזה שכל? איזה שכל נתת לו להתחבות? מתחבא כמו ארי, ככה מתחבא מתחת המדרגה שאני לא אראה אותו. חדר מדרגה. ריבונו של עולם, נתת לו, לזה נתת חוכמה, שכל נתת. כשאתה בא השם הוא השם, הנה אתה, מה, הוא למד את זה בבית ספר? איפה הוא למד את זה? איפה הוא למד את זה? בזהירות בדרכים, משמרות זהב? איפה הוא למד את זה? השתבח שמו השם. איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה כמה טוב השם, כמה טוב השם, כמה טוב השם, כמה טוב. היי, תודה רבה לך, השם יתברך, על העולם הנפלא הזה, תודה רבה לך, על העולם הנפלא הזה. השם מתבונן בתבונתו וחוכמתו, שאין לה קץ, ביד מתאבי, אומר רמב"ם, אדם מסתכל על החוכמה של השם, כיצד ידיך לאהבתו. אדם יאהב את מה שהשם עושה לו, מה זה לאהוב את השם? אפילו נוטט ממונך, נוטט נפשך, נוטט אשתך, נוטט הילדים שלך. ואהבת את השם בכל לבבך, בכל. איך מגיעים לאהוב? מה שהשם עושה לי אני אוהב, שמח. איך מגיעים לזה? שמתבונן ממעשיו ובוריו הנפלאים. ורואו חוכמתו שאין לה קץ. איזה שכל, איזה שכל. ראש העולם, איזה שכל, איזה חוכמת. חוכמה יסד הארץ, בתבונה עשפה מוטבים, איזה שכל, איזה שכל. כל דבר איך מתוכנן להפליא בבריאה הזאת, איזה. איזה פלא. אז אומר הסבא מכלם, כן הוא עניין האמונה שאי אפשר לאדם לחיות חיים אמיתיים רגע אחד בלי האמונה. אתה לא יכול ליהנות מהחיים האלה בלי האמונה, אתה לא יכול, אתה לא יכול. לא שייך. רשעים בחיים קרויים מתים. למה? הוא לא יכול לחיות. הוא מת, הוא מת. זה לא עונש, הוא מת. הוא מחכה שיגמר היום. יהודי מאמין, אומר, איזה יום השם בח שלך, שרק שלא ייגמר היום הזה, איזה יום, איזה יום.
ועל כן בכל מקום שישים האדם את עיניו יראה אמונה. כל מקום שאתה רוצה אתה תראה אמונה. אמונה. כל דבר, כל מקום. אתה רואה בעל ואישה אמר להשם, איך התאמת ביניהם? איך זה מסנפולו, זה מבוחרים, שמת אותם יחד, זה מברזיל, זה. חיברת אותם יחד, זה מברזיל, גדל בתרבות אחרת, זה, זה גדל אצל הפרסים בבוחרים. איך? איך הולכים יחד? מסתכל עזו ובנו שם, איזה שם מושיב יחידים ביתה. רק השם יכול לזווג זיווגים, רק השם. איך מתאים דבר, תרבות כזה, איזה השגחה, ואיך חיים, אוהבים, מסתברים. ואתה שומע פלונית עושה לבעלה ככה, אתה אומר לה, כי אם זו אתה אשתי, הייתי שם אותה בקופסת גפרורים. איך הוא סובל? השם ידע בדיוק את מי לזווג, זה יכול לסבול מה שאשתו תעשה לו, זה לא יכול לסבול. מי שמסתכל על הזיווגים, הוא רואה את החוכמה של השם. איזה חוכמה? איך ידעת לקחת את זאת עם זה? רק זה יכול לסבול אותה, אף אחד לא יכול לסבול אותה. רק היא יכולה לסבול אותו. איך שמת את זה? ואומר הסבא מכלם, ולכן כל התפילות והברכות כיוונו אנשי כנסת הגדולה לעורר לנו השכל להכיר גדולת השם, לעורר הרגש והדעת בגדולתו יתברך, ושיבין מה עשר האדם אשר הוא ממש אסיר, כי נאמר תבוא לפניך הנקת אסיר. למה כבר צריכים לברך? כל זה, שאת צריך לשתות לברך, צריך זה לברך, צריך... תבין, אתה כלום, אתה תלותי, אתה גמול על אימו, אתה תינוק, אתה לא, אתה אסיר. אתה עם הזיקים, לא יכול לעשות כלום, כלום בלי השם אתה לא יכול. נפשי כגמול עלי אמו כמו תינוק, לא יכול לקחת מוצץ לבד. מביאה לו מוצץ. תפתיקה לבד, זה לידך בלול, לא יכול. לא יכול לעשות כלום בלי השם. תבוא לפניך הנקת אסיר. ברוך אני אסיר בעולם הזה, כלום לא יכול בעדיך, כלום. וזהו שאמרו אבותינו, אומר הסבא, אל תעשה תפילתך קבע אל הרחמים ותחנונים. פירוש, כי עיקר התפילה אשר השבענו יראת שמיים, רבינו הקדוש ברסלב כותב, עיקר היראה זה התפילה. אמר, ויריחו ביראת השם. יריחו ביראת השם, מה השם שואלים מחכים ליראה, אומר רבינו הקדוש, זה רק תפילה, רק תפילה. לא רוצה ממך כלום, רק תפילה. רבינו אומר, התשובה של היהודי זה רק הזעקה להשם על גודל רחוקו מהשם. לא להשתנות, לא צריך להשתנות, רק תצעק לי השם, אני רחוק ממך, זהו. רבנו הקדוש מוכיח את זה מהכתובים. כל התשובה של היהודי, שיהודי זועק לשם, אני רחוק ממך, תקרב אותי. אני לא יכול לעזור בתשובה בלעדיך. אני יכול לחיות בלעדיך, לא יכול, כלום. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. מה זה יראת שמיים? זה תפילה. יראה זה תפילה. אישה יראת השם, תפילות. אין לי משהו אחר בעולם לעשות, אני אתפלל לך השם, אני לא יכול לעשות כלום, השם לא יכול לעשות כלום. לא יכול להשתנות, לא יכול לחזור בתשובה, לא יכול, רק אתה יכול, רק אתה יכול לעשות לי את זה השם. אני צריך לזעוק אליך רק. אפיסת כוח הלוחם נגד היצרה, אומר החיים, החיים, אתה לא יכול להילחם ביצרה. זה כמו שתיקח איזה אחד בגובה מטר, תשים אותו בן אדם 4 מטר, הוא יכול להילחם נגדו. קפריסין יוכל להילחם באמריקה? שתי טילים יגומר אותה אמריקה. שתי פיצוצים כמו שאומר. מוחקת אותה מעל המפה. יצרה הוא פי 1,000 מאמריקה. נתן עיניו בבית ראשון והרג תלמידי חכמים שבו. נתן עיניו בבית שני והרג תלמידי חכמים שבו. צדיקים תנאים הוא שחט. אותי הוא לא ישחוט. תנאים הוא שחט. אותי הוא לא ישחוט. את הצפוני הכי כמעט לכם, רק אתה יכול, ריבונו של עולם. מה אני רוצה ממך? אתה ישראל, מה השם שלימך? כי אם נראה. מה אני רוצה ממך? תפילות, זעקות, זעקות. מרבנו הקדוש, ערבי נחל, גדולים על המים. מה זה מים? מים זה תפילה.
שפחי כמים ליבך נוכח פני השם. זהו, אנחנו ערבות, אין לנו כלום, לא תורה, לא מצ... מי שחושב שהוא יתרוג הוא בבעיה קשה. דלים ואביונים שם אדוני, אדומים קשני, צלח אדון, ענה בחזיך עבון בצעיל. אדוני צלח, דברים לקחתי שם אדוני, וחד בו יוחמתי, צלח אדוני, ענה בכוחנו. מה, באתם עצובים היום אחרי החג הנורא? מה יש לכם, אתם עצובים? אתם לא שרים היום, מה? שירה זה תפילה, 505. כך אומר החיים הקדוש, שירה זה תפילה, אתה שר לשם, אתה מתפלל לשם. שירו לו. שירה זה תפילה. שירים. תחת זה שבחד את דוד, אף על גב זה בצערה, ואף המשתדל לא בשירים, ותושבחים כמה קודשה ברכו. מה השבח של דוד המלך? שירים, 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 שירים. הבאת אותנו כאן רק שירים וניגונים. הבאת כאן רק שירים וניגונים. הבאת אותנו כאן רק שירים וניגונים. הבאת אותנו רק שירים וניגונים. בלי כסף ובכיסים, רק שירים וניגונים. איי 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 איי, בלי מחלות ונגיפים, רק שירים וניגונים. דוד חי וקיים, דוד חי וקיים. תלה לי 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 לי. בן ישחי אומר, זמרת יה והיא לי. אתה רוצה ישועות? תשיר, תשיר. בני יששכר אומר, מעולה לקרא אדוני, ומין אויבי. אתה רוצה לשם האויבים שלך? יאללה, שירים, שירים. שירים! בני יששכר, מה לא, לא מאמינים לו? מזהה מרומינו. מזהה, הוא היה מלאך יותר מבן אדם היה. וזה כוונת חזר, תעשה תפילתך כבל הרחמים. פירוש, עיקר התפילה להשריש בנו יראת שמיים, שיבין כי כל חייו וצרכיו תלויים במי שאמר ויעודה. שמה כל התפילה? אני לא יכול לעשות כלום בלעדיך. לא יכול לקום בוקר לתפילה בלעדיך, השם. לא אני רגיל כבר 50 שנה, אין אתה רגיל. מחר בבוקר יקב לך ראש, אתה לא קם, מה אתה עושה? אתה לא יכול לקום. אחד אמר לי, הרב, יש לי סוכה, אני רוצה לקום סחרחורת, אני ישר שוכב. אני רואה את הבית מסתובב. יש לו סוכר, מסכן. מי נותן לך את הסוכר? מי מאזן לך את הסוכר, אומר השם? הלבלב או אני? אני מאזן לך את הסוכר. מלעדך השם לא שווה כלום, לא יכול לקום, לא יכול לעשות כלום. לא, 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 לא. כלום אני לא יכול לעשות. זה התפילה. אני צריך אותך כל הזמן, השם. אני תלותי השם. כגמול על אימו. כמו תינוק עם אמא שלו, רק בוכה, רק בוכה, ככה אני רק בוכה לך השם, לא יודע שום דבר אחר לעשות. לא יודע, לא יודע, רק לבכות לך השם. לא יודע לשנות את אשתי, לא יודע לחנך את הילדים שלי, לא יודע. אני רק בוכה לך השם. שפחי כמים ליבך, נוכח פני השם, בוא נו, שעולם תרחם עליי. וזה ספר משנה תורה, אומר רבינו הקדוש ברסלב, כי כל ספר משנה תורה הוא תוכחות שמוכיח משה את ישראל להראות להם חסדי השם שכמה שהכעיסו לפניו, אף על פי כן חיבתו עליהם, כמו שכתוב, ואתה ישראל מה השם שואל ממך. פירוש, אף על פי שעשיתם כל העבירות האלו
ומכל מה שחטאתם אינו שואל מכם כמלי יראה, ואין יראה לתפילה, שנאמר, אישה יראת השם היא תתפלל. לא רוצה לך שתשתנה, אל תשתנה. אדם אמר לי, הרב, יש לי חברה, אני לא יכול לעזוב אותה, אני חוטא איתה כל יום. אתה לא צריך כלום, רק להתפלל, לפקוט להשם, כל שערי מלכה, מערי לפקוט. מבשריך הכתוב שסופך לסנותה. מבטיח לך, אתה תסנא אותה. השם מכניס לך בלב לסנוע אותה. מבשרך הכתוב, אומר רשי. רק תפקל לשם, זהו. לא צריך יותר כלום. אומר רבנו הקדוש, הקדוש ברוך הוא לא מבקש ממך כלום אחרי החטאים. רק תבוא להתפלל. תבוא תפקל לי, תפלל אליי. זהו, לא רוצה ממך כלום. והיינו שמשה מזהיר את ישראל לדורות, אומר רבנו הקדוש, שאחרי כל מה שחוטאים, אין הקדוש ברוך הוא מבקש מהיהודי כי אימא ליראה, שהיא התפילה. לא רוצים לך כלום. מה עשינו כל כיפור? תגידו לי, יובל, מה עשינו? אמרנו שבוא תראה כמה אנחנו רחוקים, גנבים, הנשיא, בוא צריכים מנענו. בוא תראה כמה אנחנו רחוקים, גנבים. מה אמרנו כל התפילה הקשור ברוך הוא? בוא תראה כמה אני רחוק ממך. הרי אני כגנב הנמצא במחתרת. כולם בוכים, זה גנב, אני אשם, תופסים. ואני יודע בעצמי שאין בי לא תורה. אין לי תורה סתם, אני קורא ספרים, כן, שם, אין לי תורה, אין לי. זה לא סתם קלישאות אנחנו אומרים לאשם. אין לי כלום אשם. אני רק אומר לך, בוא תראה כמה, אני רחוק ממך, תקרב אותי אליך. מה עשינו כל כיפור? מה זה התשובה בכיפור? רק לבוא לפקוט לשם, שם תראה, בוא תראה אותי איזה עוונות אני עושה, זהו. זהו. אומר רבנו הקדוש, משה מזהיר את ישראל לדורות. איזה חידוש זה שרבי נחמן של התשובה. רק בשביל זה השווה שרבי נחמן יבוא לעולם. חרבנו נגילה בחרבנו. בחרבנו נגילה ונשמחה בר, בחרבנו נגילה רבנו נשמחה, בחרבנו נגילה חבר, בחרבנו נגילה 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 איי, בחרבנו נגילה נגילה נשמחה בר. וזהו, שאין הקדוש ברוך הוא שואל מהחותקים ליראה. אני לא רוצה ממך כלום, רק תבוא תתפלל. תבוא תפקל לי, תגיד לי כמה עוונות עשית, זהו, שאני אקרב אותך. ואורך עם הקודש, ואני צעק אל אדוני, וישמע אדוני את קולנו, וירא את עוננו, ויוציאנו. אבל בוא תצעק אליי. אתה בא לתפילה, אתה חושב על עגבניות, אתה חושב על הבטטות, מה אתה? תפילה זה הדבר הכי חשוב בעולם, צילתה מרובה מחמתה צריכה להיות האמונה. צילתה, אומר רבנו, זה תפילה, צל אותה. יותר מהחוכמה מהשכל, מהחמה, יותר מהשכל. חוכמתו מרובה ממעשה, אוי ואבוי, צריך מעשה מרובים מחוכמתו. התפילה זה המעשה. אין כוח, אני עולה בפינו, יש לי רק פה, רק אין לי כוח אחר, אין לי כוח בידיים, אין לי כוח ברגליים. יש לי רק בפה כוח, השם, דבר אליך, לבקש ממך, השם. רבנו הקדוש כותב על עצום, הייתי יודע מה כוח התפילה, הייתי עושה ביום אחד מה שעשיתי בשנה. שנה שלמה למדתי, עבדתי את השם, לא ידעתי מה זה כוח התפילה. אחרי שגיליתי מה זה כוח התפילה, מה שעשיתי בשנה אני עושה ביום אחד. הוא כותב, שנה שלמה של צדיק, עובד אלוהים, יום ולילה. מה עשיתי בשנה אני עושה ביום אחד. תפילה זה מעלית. לוחץ על כפתור. אדם בא מתפלל עם חשק, עם רגש, זעקות. לא התפלצה די חובה, התפללתי השם, הייתי בכנסת, אתה רואה השם, איזה יופי. דברים עומדים ברומו של העולם, ובני אדם מזלזלים בהם. המגיד מזריץ' שאומר, כתוב, כל המידות בטלו מידה כנגד מידה לא בטלה.
אדם גנב יגנבו אותו. אומר המגיד, ואם הוא יתפלל שהוא גנב ולא יגנבו אותו, לא יגנבו אותו. כי התפילה יותר חזקה מהגזירה. אדם גונב, ידע שיגנבו אותו יום אחד. הגמרא אומרת, מסכת סוטה, כל המידות בטלו, מידה כנגד מידה לא בטלה. במידה שאדם מודד, מודדים לו, בדיוק על הנקודה. ועל אם הוא יתפלל, אחרי העבירה שלא ייתנו לו את המידה כנגד מידה, קשה היא התפילה שמבטלת את הגזירה, הוא אומר. לא יעשו לו מידה כנגד מידה. תראה מה זה תפילה. מה זה תפילה, תראה מה זה. מה זה המתנה הזאת, נתנה שם תפילה. מלמד שהקדוש ברוך הוא מתפלל. שמחתים בבית תפילתי, תפילתם לא נאמר, תפילתי. אבל לא התפילות ככה, הנה, עציתי ידי חובה שהתפללתי. זעקות לשם. מה זה, רבנו הקדוש עם הלולב היה הולך בהקפות, היה רואים רטיבות על הרצפה איפה שהוא דרך. בוכה, שענה השם, הושיע ענה אני והוא, תושיע אותי בעצר, אה? תושיע אותי. תושיע אותי עם הקנאה, תושיע אותי עם השנאה, תושיע אותי עם הגאווה. מרגיש שאני יותר טוב מאחרים, איכסה, אני מגעיל את השם. אם אני מרגיש שאני יותר טוב מערבי, אני מגעיל את השם. מה אומר רבי משה קורדוברו, בעל ספר תומר דבורה? אם אתה מרגיש יותר טוב מבריאה אחת בעולם, השם נגעל ממך, תועבת השם גבה לב. ובראש העולם תוצא לי את הגאווה המסריחה הזו מהלב השם. על מה אני מתגאה? דל גאה, דל גאה, על מה אני מתגאה? על מה אני חושב שאני יותר טוב מאחרים? במה? סוף דבר הכל נשמע, יום אחד ישמעו את הכל מה אני עושה. הכל ידעו כולם, סוף פתגם היה עביד להתגליה, אומר אונקלוס. סוף פתגם היה עביד להתגליה, הכל יתגלה. כל מה חשבת, כל מה, הכל יתגלה, הכל. איזה בושות יהיה לנו. אוי לה לאותה בושה, אוי לה. אז על מה אני מתגאה, ריבונו של עולם? מה אני מרגיש שאני יותר טוב מאחרים? כל מי שאני רואה בעולם, יהיה הוא הבריאה שפלה שבכל הנבראים. בנו הקדוש אומר, מי שמרגיש מתחת לכולם, אף אחד לא יגרש לו במקום שלו בעולם. שנאמר, שבו איש תחתיו, אל יצא איש ממקומו. לעולם לא יגרשו אותך מהבית שלך, לא יגרשו אותך מהעבודה שלך, לעולם לא יגרשו אותך מהבכנסת שלך, אם אתה מרגיש מתחת לכולם. שבו איש תחתיו. כל מי שמולך, אני מתחתיו. ואז אל יצא איש ממקומו. אף אחד לא יוצא אותך מהמקום שלך אתה. אף אחד בעולם לא יכול להוציא אותך. אז אומר רבנו הקדוש, וזהו שהשם מבקש רק להתפלל, כמו שנאמר יקראני ביום צרה חלצה, כאו תכבדתי. כמו שעבר דוד המלך, אז כלך ואורך בדרך זאת אלך. דוד המלך אומר, בוא נאבד אותך. לא הייתה נשמה אחורה בעולם כמו הנשמה של דוד המלך, כך אומר רבן איש חיים, עומקי הקליפות. לא הייתה נשמה אחורה במידות רעות כמו הנשמה של דוד המלך. ראה אותו שמואל, אמר, זה רוצח, לא רוצה לברך אותו, קח אותו מני, זה רוצח. שמואל הרמתי יותר מהארי הקדוש, ראה אותו דוד המלך, אמר, זה רוצח, שופך דמים זה. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, קום, קום, מה אתה רוצה? משיחי עומד, אתה יושב, קום, מושכהו. דוד המלך אומר, בוא תלמד איך אני השתניתי, איך נהייתי רגל רביעית במרגל, איך עברתי את אברהם, יצחק ויעקב, איך? ראש השלישים, ראש לשלושת האבות. איך, מה עשיתי? אזכילך, רבנו אומר, דוד המלך בא אומר לך, בוא אני אסביר לך מה עשיתי. לא צומות, לא תעניות, לא סיגופים, תפילות, זעקות, בדודויות, דיבורים. רבנו אומר, מה עשיתי בשנה שלמה של עבודת השם ביום אחד של תפילה, אחרי שגליתי מה זה תפילה, אני עושה את זה. אתה יכול להבין את זה? נהג מונית שנה שלמה עושה כסף, מרוויח, מרוויח. אני אומר לך, מצאתי איזה אחד
מיליונר, בנסיעה ביום אחד אני עושה את כל הכסף שנה, מה זה זה? רק שגיליתי מה זה לדבר לשם. שיחו לו. סמרו לו. תשאיר לי, דבר איתי, אומר השם, רק איתי, עזוב, אין אף אחד בעולם. אין עוד מלבדו מלום. הקדוש ברוך הוא עבדו, אין עוד מלבדו מלום. הקדוש ברוך הוא ואני עבדו. זה מי שמוכן מוכן להיכנע לצדיקים. אני לא מוכן להיכנע לצדיקים. מה פתאום? אתה תלמד אותי מה זה התורה? מי זה הצדיק שיגיד לי מה זה התורה? מי שנכנע לצדיקים, שומע עליהם. עושה מה שאומרים הצדיקים, לא מדבר מילה. כמו שאמר דוד המלך, אז כלך ואוכל בדרך זאת תלך, אל תהיו כסוס כפרד, אל תהיה כמו סוס. כי סיפר דוד צרותיו, ואמר שמעוצם צרותיו הוא מוכרח לישוק כל היום, בשעגתי כל היום, כי יומם ולילה תכבד על הידיך. אז זאת התפלל לך כל חסיד. ואתה סתר לי, מתרצי צרני, רני פלט, תסובני סלע, ודרשו רבותינו, אתה רנן לפניי ואני אפלט אותך. אתה תשאיר לי ואני יוצא לך את היצרים הרעים. רוני פלט, תסובבני סלע, אומר רבנו הקדוש. אתה תשאיר לי ואני יוצא לך את היצרים. תעשה לי שירים, אומר השם. שירים לקדוש ברוך הוא, לא רוצה בך יותר כלום, זה הכל. תפילה שירים, כל התפילה שירים. מה תעשה לי ככה? תפילה יבשה במדבר. מה זה שיר של יבשה? שירים, ניגונים, כל התפילה, מה זה? שיר לי, תנגן, אומר השם. ונשחי אומר, למה צריך לנגן, ראו בנים? למה צריך לנגן? מצרים גאלתנו. ונשחי כותב. אומר כי המלאכים לא נותנים את תפילה עבור. אנחנו שרים, אז הוא אומר, לא, כנראה להם צרות, הם לא מבקשים כלום מהמלך, הם לא רוצים לשיר. הוא לא יכול שדם שלו צרות, יבוא לשיר במס הכנסה, לדם צרות הולך לשיר במס הכנסה. אין לו צרות, כנראה אם הוא משר למלך, הוא רק רוצה לשבח את המלך, נותנים לו תפילות לעבור, עובד על המלאכים, אומר רבי ישחי. כשאתה שר, אתה אומר, עובד על המלאכים. רבינו הקדוש אומר, כשאתה שר, אתה מקשט את המלכה והמלך חושק בה. כשתשר בתפילה אתה עושה את המלכה יפה, מקשט אותה, את השכינה הקדושה, והמלך עושק בה. אך שמו השם, מה זה תפילה עם שירים? אל ההודעות, אדון הנפלאות, בורא כל ריבון גול, למה עשים לי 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 הבוחר בשירי זמרה, מלך אל חי. נמצא שבאלה הפסוקים מלמד דוד איך צריך להתחזק בתפילה לשם ידבר כדי לנצל משטף מים רבים. השוטפים בעולם הזה רוצים לחסל את האדם משני עולמות. ועל זה סיים, השכילך ואורך בדרך זאת תלך. יעצך עליך עיני, שאני מרמז לך בעיני, שאל תסתכל על שום דחייה שרוצה לדחות אותך יצר. הן המחשבות שבאים עליך. רק תתחזק בצעקה ושאגה לשם נדבך. רק צעקות לשם, רק צעקות. אין שום דבר אחר. אי אפשר לחזור בתשובה אם לא השם יחזיר אותך בתשובה. אי אפשר.
הכל ממך. הכל ממך. ומידיך נתנו לך. אתה דתי כי השם ריחם עליך. עליו הוא לא ריחם, זה הכל. אתה לא דתי בגלל שלך יותר שכל ממנו. עליך השם ריחם עליו. זהו, סטו. זרועות השכל לא ינצחו תשוקות התאווה. אתה דתי כי השם ריחם עליך. רחם עליו כמו שריחמת עליי, בוא נשמע. תרחם על יהודים אחרים כמו שריחמת עליי. הוא לא ריחם על יאיר לפיד, עליך ריחם, זה הכל, זה כל השוני. זה כל השוני. לכן רק הזעקה לשם. וכמו שאומר התניא הקדוש, כשאדם משים מליבו את עוצם רחוקו מהשם, אומר התניא, כשאדם מבין כמה אני רחוק ממך השם, וואי וואי וואי, כמה אני רחוק, אנשים עומדים לי, שרים לי, אם היו יודעים כמה אני רחוק ממך השם, וואי וואי וואי, כשאדם משים מליבו את עוצם רחוקו מהשם, ומחשב כל הדיבורים והמחשבות והמעשים שלו, אשר באבל באו וחושך הלכו, וזהו, שמו לו תחת לראשי, שם תחת הראש שלו, כמה אני שמאל, זה דחייה תמיד, כמה אני רחוק ממך, וואי וואי וואי, כמה אני רחוק ממך, כמה אני לא דתי השם, וואי וואי, איזה נוכל אני, איך אני, כאילו אני דתי, כאילו אני דתי. וכשמשים אדם תחת ראשו, עומק המחשבה תחת לראשי, ומרגיש בתחלית הריחוק, על ידי כך זוכה לימינו תחבקני. איך אני מחבק אותך, שאתה יודע שאתה רחוק ממני, איך אני... כי אדם החובק את חברו בזרועותיו ולא יכול להיפרד ממנו, אומר השם. ימינו תחבקני. אבל מתי? כשאדם שם שמאלו תחת לראשי, שם תחת הראש שלו, כמה אני רחוק ממך השם, כמה אני... כמה אני מדומיין שאני עובד את השם, שאני... וזהו, אומר התניא, ימצאו בארץ מדבר, יצרנו כאישון עינו. אומר, אם האדם מוצא את עצמו כמדבר בעבודת השם, אני כלום השם, לא עשיתי כלום בעבודת השם, מדבר. ימצאו בארץ מדבר, ובתור, סובבנו, אבונננו, יצרנו כאישון עינו. איך אני אשמוע עליך אתה? אתה מבין כמה אתה רחוק מהשם. לכן אומר שפת אמת, דלותי ולי הושיע. אומר שפת אמת, מה זה דלותי? אומר שפת אמת הקדוש, פירוש, כשיודעים שהם דלים, אז בא להם הישועה. אני אומר, שמע, אני מחזיק אברכים, אני מחזיק יתומים, אני גבאי בכנסת, נותן שיעורים, אני חזרתי בתשובה, אני יודע שתי סדרים, נשים נזיקים. בחיים הולך ישועה אתה. מי שלא מבין שהוא דל, דלפון. תפילה לעני, כלום אני עני, עני, עני. כלום. איך אמרה פנחס מקורץ? ריבונו של עולם, באתי לחתונה, שמחת תורה זה החתונה, ואני להביא לך מתנות. אין מתנות, אין מתנה לחתונה. אין לי כלום. אני בא לשמוח איתך השם. ואין לי מתנה. כלום אין לי. אני ואני ואביון. אין לי כלום השם. שבת עני מתדיש מצגת אל תקשיב תושיע. לא עניים בכסף. היי צדיקים באדוני. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנה בן עקשיא אומר, צדיק בחוץ, הכל שרי בן תורה מצוות שנאמר, נפץ מעץ צדקו, יגדיל תורה וידיל. אמן. ה
אמן, יהי שמי רבה ובר לעולם, ומעל מאין הרב.